שלום לאיציק לוי. הבאת לי פה דברים מנצנצים, שאני תמיד אוהבת דברים מנצנצים. אחד הדברים הכי קלאסיים בעיניי, זה הפנינים. שהפנינה, מה הסוד שלה? ראשית, פנינה זה באמת התכשיט הכי נשי, לפחות בעיניי. את יודעת, גברים יכולים לענוד זהב ויהלומים, פנינים קצת פחות. לא חשבתי על זה? אם חושבים על זה. זה נכון. לפנינים יש את הקלאסיקה שכשאתה רוצה להיות סופיסטיקייטד, אבל לא להוציא את העיניים של האדם שאתה יושב מולו, אז אתה לובש פנינה. פנינה שאתה עונד תמיד נראית משהו אחר, הרבה יותר מעניינת, הרבה יותר מסתורית, מעוד יהלום או אבן חן. מה זה בדיוק פנינה? איך זה נוצר? פנינה למעשה זה גירוי של הקונחייה. ברגע ששותלים, לפעמים בפנינים מתורבתות, ששותלים גרעין בתוך הפנינה, בתוך הקונחייה. בתוך הקונחייה עצמה. כן, כן, בתוך הבשר. למעשה נוצר אותו אפקט שנוצר לנו כשנכנס לנו גרגר בעין. הפנינה, העין דומת. נכון. וקורה אותו דבר בעצם לקונחייה. הקונחייה מופרעת על ידי אותו גרגר, ומה שנוצר למעשה, היא מתחילה להפריש שריר, שהריר הזה מתחיל לעטוף את אותו גרעין, את אותו סיד. הגרעין הזה שנעטף, לאט לאט הולך וצובר גודל, ואנחנו בסוף תקופה, תהליך של בין חצי שנה ל-28 שנה, נדבר פנימה. על זה, וואו. נוצרת פנינה. איפה אפשר למצוא פנינים היום? רוב הפנינים נמצאות בחוות לגידול פנינים במזרח, אם זה באוסטרליה, הלבנות או הצהבות, השמפיין, אם זה בתהיטי, כל הפנינים הכהות יותר, השחורות, יש אגם שנקרא קסומיגה ביפן, שמייצר את הפנינים הסגלגלות, יש את הפנינים הפיליפיניות, הזהובות, זה בדרך כלל במזרח, המקום הוא במזרח. מה משפיע על הצבע של הפנינה? בדרך כלל אנחנו חושבים על פנינה, חושבים לבן. למעשה, הצבע של הפנינה נקבע על פי הצבע של הפלש, של הבשר, של הקונחייה. כשהבשר של הקונחייה שנמצא בפנים הוא בצבע לבן, הוא למעשה יוציא את ההפרשה הלבנה. אם זאת קונחייה מתהיטי, קונחייה שחורה, והבשר הוא שחור, ההפרשה תהיה שחורה, זהובה בצהוב וכן הלאה. הצבע הטבעי, זאת אומרת, פנינה הזהב הזו למשל, זה הצבע שיוצא מהקונחייה. כן. כמה זמן לוקח לפנינה כזו להתהוות למשל? להגיד כזו זה קצת מכשיל פה. אוקיי. יש שני סוגי, אם אנחנו רוצים להפריד את עולם הפנינים לשניים, אז יש לנו את עולם הפנינים של המים המתוקים ועולם הפנינים של המים המלוכים. עולם הפנינים של המים המתוקים, הפנינה שם גדלה בין 6 חודשים ל-6 שנים. עולם הפנינים המלוכות שבא מאוקיינוסים בדרך כלל, מדובר על פנינים של בין 8 שנים זמן גידול, וואו. עד 28 שנה. יש שם למשל, וואו. בערבית הזה, בזהב, יש שם וזה? פנינה שם למטה, זו? כן. הפנינה הזו יותר מבוגרת ממך. היא בת 28. חס ושלום, אני לא רוצה לחזור לשום גיל אחורה. וואו, זה מדהים. כן, אז זו פנינה למשל שהיא... היא נקראת פנינה של דור שלישי. היא מושתלת על ידי האב, והיא נשלפת על ידי הדור השלישי של מגדלי הפנינים באותה חווה. איך מעריכים שווי של פנינה? יש הרי את ארבעת הפרמטרים, ארבעת הסיז ביהלומים, שזה הגודל, הצורה, הצבע והניקיון. יש את אותו דבר גם בפנינים. גודל הפנינה בהחלט קובע את מחיר הפנינה. הצבע של הפנינה, כמובן שבזמנו תמיד הפנינה הלבנה הייתה הפנינה הנחשקת ביותר. היום כמו יהלומים, שהיום דווקא היהלום האדום או הכחול, הוא הרבה יותר נדיר, הרבה יותר יקר מהלבן. גם בפנינים, הפנינים החומות למשל, הפנינים הזהובות למשל, הן יקרות יותר מהלבנות, הן קובעות גם את מחיר הפנינה. הפנינה, הצורה שלה, אם הפנינה היא עגולה או חצי עגולה או ברוק, גם משנה את מחיר כן. הפנינה, וכמובן מגיע... הניקיון. תודה רבה, איציק. תודה רבה. לא ידעתי שיש, את ידעת שיש פנינים בת 28 שנה? ממש לא. פנינה דור שלישי. מדהים.